של ילד. כל שבת לוקח ג'יפ גדול אדום דום דום לבקר את סבתא יפה בעין ורד. עוזר לכל אחד שבצרה, מכתב לכנסת או לעירייה. יורב עם קלמן ארפי, עם איציק ועם רפי, 6 קילומטר בשעה. כמעט 20 שנה כבר בוקר לילה מקיפים את השכונה. מטייל בכל הארץ כמו ילדון דון דון שרוצה עוגה אבל גם את הקצפת. גם את הודו הוא הספיק כבר לגלות לוט לוט פעמיים כל שנה בתת יבשת. ידי זהב קיבל במתנה, שיפץ לכל ילד לפחות דירה. פותר תשבץ לרגע, סנן כללה ברקע של תוכניות פוליטיקה. מרצה על דם ויזע, תקה שקה, מתקן בתוך שנייה. אופרה ומגרה, זה לא משנה כבר מה. קלאסית זה אצלו חזק בנשמה. אז בן 70 זה כבר